חזרתם אלינו. בוקר בריאות, כל יום ב-11. ואיתנו דניאל קיסרי, מיד נשוחח, אבל קודם נדבר על החושים שלנו ומה קורה להם בגיל השלישי. שלום לקרן קורלי, טכנאית מזון, מנכ"לית New Sense Research, המתמחה במחקרים תחושתיים. אז מה קורה לחושים שלנו בגיל השלישי? בגיל השלישי יש לנו פגיעה בחושים, שבאה לידי ביטוי גם בחוש הטעם, גם בחוש הריח. בעצם חוש הטעם שלנו משתנה לאורך הזמן. יש תופעה של פגיעות טעם על הלשון. לפגיעות הטעם יש בעצם יכולת לתפקד, ואז הן מתבלות, ואז הן נוצרות מחדש. היכולת הזאת של לייצר פגיעות טעם חדשות נפגעת בסביבות גיל ה-67-70, משהו כזה. ואז כמות פגיעות הטעם שיש לנו על הלשון יורדת ופוחתת. ואנחנו הופכים להיות הרבה פחות רגישים לחוש הטעם. אנחנו צריכים בעצם טעמים חזקים יותר כדי להרגיש בטעמים עצמם. חוש הריח קורה משהו אחר. גם יש התבלות טבעית של תאי העצב, וגם יש מחלות רקע שעלולות לפגוע בחוש הריח. יש מחלות נוירולוגיות שפוגעות בחוש הריח. נוירוליווניות. בדיוק. יש גם נזלת או פוליפים. כמו פרקינסון, נכון. או אלצהיימר, שמתחילות לפעמים שנים קודם בירידה בחוש הריח. בדיוק. ומעבר לזה, יש גם הפגיעה בחוש הריח יכולה לנבוע מנטילת תרופות באופן קבוע. אז ברגע ששני החושים האלה נפגעים, בעצם כל חוויית האוכל שלנו הולכת ומשתנה. תראה, לא רק זה, גם עם הגיל אנחנו גם רואים פחות טוב, ושומעים פחות טוב, ומעכלים פחות טוב, וחלק מהחיים זה להזדקן, זה טוב. יש גם פגיעה בכמות הרוק שיש לנו בפה, והרוק הוא נשא מאוד חשוב שקולט בעצם את הטעמים ומכניס אותם לתוך הפה. זה גם יש לנו בעיה. יש גם ירידה בתחושת השובע? כן, תחושת השובע בעצם מגיעה מוקדם יותר, כי יש הורמון שאחראי על ריקון הקיבה שההשתחררות שלו היא משתנה. ואז אנחנו בעצם הופכים להיות שבעים הרבה יותר מהר, ממנות הרבה יותר קטנות. אז גם אם יש לנו כבר סוף סוף תיאבון, אנחנו תוך במנה מאוד מאוד קטנה כבר נהיים שבעים. אז איך החושים, איך הירידה בתחושה משפיעה על חיי היום-יום של האנשים אחרי גיל מסוים? בעצם קודם כל חוויית האוכל הולכת ונפגעת. היא בעצם קטנה, כי האוכל פחות טעים לנו, אז איכות החיים יורדת. מעבר לזה, להוסיף קצת חוג, להוסיף קצת תבלינים, יש כל מיני שיטות. לא מלח בישול כי הוא לא טעי, לא בריא, אבל יש כל מיני, ויש כל מיני שיטות. אבל מעבר לפגיעה של חוויית כל הכיף הזה מלאכול, יש גם פגיעה בעצם ביכולת חשש מצד תזונה, כי אנחנו אוכלים הרבה פחות. יש גם חשש אמיתי לאכול משהו שהוא מקולקל, כי לא הרחנו אותו כמו שצריך. או אפילו סכנת חיים של פתאום אנחנו לא מרגישים דליפת גז וכיוצא בזה. זה באמת יכול להיות מסוכן. יש דרך למנוע את השינויים האלה? לא. כלומר, לעכב את הזדקנות של המערכת התחושתית שלנו? לצערנו הרב לא. זה תהליך טבעי. אנחנו יכולים לעשות כל מיני תהליכים כדי להתגבר על זה או להקטין את התופעה. איזה תהליכים? דבר ראשון, מה שצריך לעשות זה באמת לטבל יותר את האוכל, כמו שאמרת, עם סחוג, מי שאוהב, אבל תבלינים אחרים שיכולים להגביר תחושת המליחות, כמו סבייטי בול, יש מגוון רחב, כמו קורקום וכמון שבהחלט מחזקים את תחושת המליחות. מבחינת מתיקות זה לא להוסיף סוכר, זה לא הפתרון, אבל באמת להמתיק באמצעות ממתיקים טובים יותר ובריאים יותר. גם כל העולמות של הצבע, ברגע שאוכלים אוכל עם צבעים חזקים יותר, תחושת הטעם מתחזקת והיא נעימה יותר. יוגורט, למשל, כהה יותר, נתפס מתוק יותר מיוגורט בעיר יותר. Okay. זה גם דרך שאפשר לעשות. להגביר את הפרשת הרוק באמצעות מציצה של סוכריות קשות, שזה גם עוזר, ויש גם פיזיותרפיה יהודית בשביל הפרשת רוק גבוהה יותר. טיפת ליבון על הלשון. נכון, בדיוק. כן. גם כל מה שקשור לטמפרטורה של ההגשה של האוכל. החישה שלנו משתנה כתלות של הטמפרטורה. אנחנו יותר רגישים למלוח בטמפרטורות נמוכות, ומתוק זה הפוך. בטמפרטורות גבוהות אנחנו יותר רגישים למתוק. אז אוכל מלוח, להגיש לא ממש ממש חם, לטיפה לקרר אותו, ואוכל מתוק, לא להגיש אותו מיד מהמקרר או מהמקפיא, לתת לו טיפה להתחמם שיהיה בטמפרטורת החדר. וכמובן לבדוק שלא חסר ויטמין B12, שלא חסר ברזל, שלא חסרים ויטמינים אחרים, שהם בדרך כלל יכולים לפגוע ביכולת התחושה שלנו. תודה רבה, ואנחנו עוברים לנושא הבא שלנו, ושלום לדניאל קיסרי, שהיא מנהלת משפטית.